גם זיו אקווה, דובר כבאות והצלה בית שמש. זיו, עדכון שלך לגבי איפה אנחנו נמצאים כרגע. כרגע האש מתפשטת מכיוון תרום לכיוון תעוז, דרך שתאול ומסילת ציון, כאשר היא עלתה דרך בורמה עד בית מאיר. האש עברה את כביש 1 מזרחה לכיוון נווה אילן. אנחנו נמצאים בכוחות מתוגברים בכל האגפים ומנסים... עדכון חדש, האש עברה לנווה אילן. כן, האש עברה לכיוון נווה אילן, בעצם היא חצתה כביש ראשי של 6 נתיבים והיא נמצאת בכיוון יער נווה אילן. אנחנו נמצאים שם עם כוחות מתוגברים, מטוסים. הדרך היא מאוד קשה, הטופוגרפיה שם היא מאוד קשה, לכן אנחנו משתמשים בהרבה כוח כיבוי אווירי שם. יש בתים שנפגעו, ידוע לכם שבתים שנפגעו במסילת ציון, מפקד המחוז אמר את זה? כרגע ידוע לנו על חצרות שנפגעו במסילת ציון. אנחנו כאמור פועלים שם בכוחות מתוגברים במסילת ציון, גם עם מטוסים, מסוקי כיבוי, כוחות של כיבוי של קק"ל ועוד צוותים של משטרת ישראל שעוזרים לנו ומסייעים לנו להכיל את האירוע הזה. כל לוחמי האש בכל רחבי הארץ הגיעו לאזור. נכון מאוד, כל לוחמי האש קיבלו גיוס כללי להגיע לכאן, לאזור, ואנחנו פרוסים פה עם מאות צוותים של צוותי כיבוי על מנת לבלום את השריפה ולמנוע את ההתפשטות שלה לכיוון היישובים. תודה רבה לך זיו, תודה רבה, תמשיכו בעבודה טובה. כמו שאתה רואה יניר,